אגונו את חי. כמו גבור אל תגרו מוסהון בעפרו תמרי, אדהון סברו לדלו סברו וזרעו צורעי. כמו הש צהודה, מתו לחרן אדמוג בייזי, אדבו אדמפל ארעו סהיפו אדמשתן קרוי. כמו בני נושו השכמו סייפו הכיפי סורו, הולד מתמר דיו קיימי אעלי בגליו סורו, כמו גת חופרי השבי וייל נפשהון קורו, אדמו דבעי דב משריפהון לא פוש גורו. כמו זבנותו חגתו לבחל מסברו, מקם דודה דלו לא לטלה ולא חבחברו. כמו זבנותו חגת קוטה בחי סברו, מקם צ'וטח לשרה דודה בעומקת קברו. כמו זבנותו חגת מקבל לימה פולטו, דלו מונפולו לקמי דועו כמיק ימתו. כמו זבנותו חגת חושו אחשו ופשטקו, מקם דמאפח אלה בבמלה, ושם שוד נפקו, ושם שוד נפקו. בו אגונו דלק מי הימן חי אליתו, ואופלו הוכה נישות סוי צברו קיתו. למה קולן בטורון אקרויו קורי, לגדו ערלן אלו קולו דלת למורי, לגדו ערלן אלו קולו דלת למורי, דלת למורי.